אפשר בנועם, מעט ריקי וקן. מה יעזור לך ומה ייתן לך הכעס? רק כלום ושום דבר. כן, הכעס מיותר. גם אם תצעק לא ישמעו, בכעס לא ניתן לפתור שום כלום. כשכועסים רק לכעס מקשיבים, בתוך כעס לא שומעים כלום ושום דבר. כן, הכעס מיותר. אפשר אחרת, בנועם כל בעיה נפתרת. שיר בוקר מאת ריקי וקן. עם ציוץ הציפורים ליקמתי, ומאומה לא אמרתי. רק הם ציצו ציצו מחלון עליי הציצו. קום כבר בוקר, זמן לשיר, בוקר טוב לכל העיר. עץ ליד פרח, שניהם כבר קצו. ציפורים ציצו ציצו. קום כבר בוקר, כעת אורך להתעורר. חפרפרת חופרת מעט ריקי וקן. הנה באה חפרפרת כל היום בכל חופרת, בתוך האדמה היא ממהרת. בתוך האדמה חשוך בך, שורש מחכה לצמוח. חפרפרת בין שבילים עוברת, שבילים סוללת אחרים משלה. את ראשה לשמש מעלה, את חום השמש מגלה. קרן שמש בין שבילים מתפרפרת, מחפשת ראשה של חפרפרת. וחפרפרת כל היום בכל חופרת, רצה בין חושך לבין אור, מציצה מן החושך השחור אל האור. מכניסה ראשה ומוציאה את אור השמש היא רואה. חפרפרת נחמדת, אמרי נא לי, האם טוב האור על פני חושך לילי? כאשר תגלי, אנא גלי גם לי. חרדונים בפסגה, כתבה ריקי וקן. חרדונים
חרדונים רצים בין העצים, לא עוצרים מגזע אל גזע, עוברים לתת בהם רק מבט זריז, הם מרשים. ממהרים אל ענפים גבוהים, מה רואים מן הפסגה? הם לא מגלים. בפסגה הם אדונים, החרדונים, מהפסגה הם המתבוננים. הם יכולים לנוח שם עד שיהיה להם חם. אולי בפסגה המרשרשת מחכה חרדון מזוקן, והוא מספר סיפור ישן שרק הוא יודע לספר לחרדוני הפסגה. הסיפור גורם לחרדונים להתעורר ולרוץ מהר יותר מגזע אל גזע. והחרדונים רצים בין העצים, לא עוצרים, ממהרים החרדונים. שיר לחרצית, כתבה ריקי זקן. חרצית מתעוררת, כבר לא ישנה. חרצית ראשונה, צהובה וקטנה. חרצית מבשרת עונה. בשדה חרוש ליד הבית, ליד שיבולת ועץ הזית. החצב יבש, הרקפת בישנית, וצומחת החרצית. חדשה בשכונה, חרצית עדינה, צומחת בשדה חרוש, בשקט חביב. בשקט מגיע אביב. חברים אוהבים, כתבה ריקי זקן. כשאוהבים זה כל כך פשוט, מגיעים עם נשיקה וחיבוק. כשאוהבים כל כך קל, מסתדרים, זה הכלל. כשאוהבים זה הרגע הנכון, בכל מצב מוצאים פתרון, אף מקרה אינו אסון. כשאוהבים זה טוב יותר. טוב יותר כשאוהבים חבר.
תודה, אנחנו משפחה גדולה. כתבה ריקי זקן. תודה, כי יחד אנחנו משפחה אחת גדולה ומחבקת שאת כולנו מקרבת. יד ביד במעגל שיגדל ויגדל. תודה, כי קרבנו לבבות ברגעים של שמחה וברגעים של פחות. תודה, אח יקר, תודה לך, אחות. תודה עם לב לכל מי שאוהב, אהבה חוזרת אליך וממך. אהבה עם צחוק עולה על חץ, נוסעת רחוק. עליה לחץ גם אתה, כי אין כמו להמריא איתה. ואל תשכח לחזור ולספר איך הוספת עוד חבר.